מה העניינים? אם אתם חמושים ואתם מרגישים קצת חוסר ביטחון בשימוש בנשק, במיוחד בטווח קרוב, האימון הזה בשבילכם. אז לפני שאנחנו נתחיל, מי שלא מכיר, אני משה קוניקוב, אני עוסק בכל מה שקשור להדרכות של לחימה. אם אתם רוצים להיות יותר מיומנים בשימוש בנשק, אם אתם רוצים להיות יותר מיומנים בלחימה בידיים חשופות, שאולי לא במצבים שאתה לא מצליח לשלוף את הנשק, אז זה מה שאנחנו עושים. אני עוסק בהדרכות של לחימה קרוב לעשור, גם אזרחים וגם יחידות מיוחדות בצבא, כיתות כוננות למי שלא מכיר. באימון הזה אנחנו הולכים להתמקד על לחימה בטווח קרוב. כל הדברים שאנחנו נעשה זה דברים שאתה יכול לעשות לבד. זה אומר שאתה לא צריך בן זוג. ודבר נוסף, אנחנו עושים את האימון עם אקדח אימונים. זה אקדח גומי, אקדח אימונים. אי אפשר לדרוך אותו, אי אפשר שום דבר, אי אפשר להוציא מחסנית. בעצם זה אקדח לאימונים, בדרך כלל אימוני קרב מגע, משתמשים איתו לאיומי נשק ודברים כאלה, והוא גם יכול להיות מעולה לאימון שאנחנו נעשה היום. אם אין לכם אקדח כזה מגומי, אתם יכולים לעשות את האימון עם אקדח אוויר, משהו כזה, אבל בעיקרון, כדי לעשות אימון עם הנשק שלכם, צריך לעשות את זה במטווח מורשה, כמובן עם תותיו, בצורה מסודרת ועם פיקוח מדריך. אז אנחנו נתחיל, קודם כל, על העמידה שלנו. אוקיי? אם יש לכם איזשהו דין ודברים למישהו שנראה לכם חשוד לצורך העניין, שני דברים. דבר ראשון, אתם רוצים לעמוד עם האקדח שלכם רחוק ממנו. זה אומר, אם אני ימני לצורך העניין, אני מעדיף שהאקדח שלי יהיה רחוק מהחשוד. אני לא רוצה לעמוד ככה, כי פה יחסית מאוד קל לו לשלוף לי את האקדח, ולכן אני מעדיף לעמוד ככה. דבר נוסף, עמידת מוצא שלי, אני רוצה את היד החזקה מאחורה, אז אוטומטית זה מסתדר עם שהאקדח מאחורה. אני רוצה את היד החזקה מאחורה, האקדח שלי גם פה, אוקיי? אז זה לגבי העמידה. אני רוצה רגל חלשה קדימה, רגל חזקה אחורה, זה העמידה שלי. מפה אני יכול לעבוד גם קרב מגע, אני יכול לראות, להשתמש פה עם הנשק. משקל גוף באמצע, פחות או יותר, זה העמידה שלי. עכשיו לגבי הידיים, אם יש לי איזשהו דין ודברים עם חשוד, אני רוצה את הידיים שלי מעל הידיים שלו. דבר ראשון, אני לא רוצה לעמוד ככה, כי זה כאילו אני רוצה לדרדר, זה מצב שאני אומר לו, טוב, בוא נלך מכות. אני אישית מעדיף לא ללכת מכות אם אני לא חייב, אני מאמין שגם זה דעתכם, תשאירו את התגובות בסרטון למטה, אני מאוד מקווה שכן. ולכן אני לא אעמוד פה, זה כאילו בוא נלך מכות, וזה ידרדר את המצב. לכן אני פה, ידיים פתוחות, אני מדבר כמו ישראלי, ידיים פתוחות, אוקיי, שני סיבות שאני מעדיף את הידיים שלי פה ולא מאחור הגב לצורך העניין. סיבה ראשונה, אם החשוד לצורך העניין ייתן לי אגרוף לפנים, לא משנה, יש לי יותר סיכוי לחסום אותו מאשר עם הידיים שלי מאחור הגב. ודבר נוסף, אם הידיים שלי פה ואני רואה שאין לי ברירה אחרת ואני צריך לתקוף ראשון, אני רואה שעכשיו מתחיל להתארגן, לא יודע מה, אני חייב לתקוף ראשון כדי להגן על עצמי, אז מפה יש לי סיכוי הרבה יותר מהר, דרך קצרה, הרבה יותר לפנים של התוקף מאשר עם הידיים שלי מאחורי הגב. אז עד עכשיו אמרנו, אני רוצה את האקדח שלי רחוק מהתוקף, שלא אנסה לחטוף לי אותו, גם מפה אפשר לנסות, אבל פה יותר קשה לו, כי הוא צריך ללכת קצת יותר רחוק. דבר נוסף, רגל חלשה קדימה, ודבר נוסף, ידיים מעל הידיים, גם כדי שאם אני צריך להגן על עצמי, יש לי יותר סיכוי לעצור את האגרוף לפני שיגיע לפנים, וגם כדי שאני יכול לתת לפנים של התוקף. אוקיי, זה העמידה שלי. אז אנחנו מתחילים את האימון במצב שאין לנו זמן לשלוף את האקדח, אולי איזה טווח קרוב, קפץ עליכם מישהו עם, עם איזה סכין או משהו כזה, לא הצלחתם לשלוף את האקדח, או שיכול להיות שאפילו המציאות לא מחייבת לשלוף אקדח. מישהו בא לתקוף אתכם, אז לא מצריך לשלוף את האקדח. אז מה עושים? קודם כל מכה עם היד פתוחה. אוקיי, מכה יד פתוחה, פעם נותן לפנים של התוקף, מאיפה הכוח מגיע? מהאגן. איך אני לוקח את הכוח מהאגן למכה? אם אני נותן מכה עם שמאל, אני נותן צעד קטן עם רגל שמאל, אני לא יודע כמה אתם יכולים לראות, אני מעריך שאתם לא יכולים לראות, בגלל הזווית של הצימום. מה שאתם רוצים לעשות, פשוט צעד קטן עם רגל שמאל, בו זמן שאתם נותנים את המכה. אנחנו נעשה כל דבר כפול 20, אוקיי? אני ממליץ לעשות חימום טוב לפני האימון, ואנחנו מתחילים. אוקיי, 20 מכות עם יד שמאל. 1, 2, לדחוף עם רגל אחורית. 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. לאיפה אתם מכוונים? ללסת. אוקיי? 1, עוד 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. ואותו דבר עם היד האחורית. מה שאני רוצה לעשות פה, אני לא עושה ככה, רק עם היד והכתפיים נשארות נשארות, אני מכניס את כל הגוף למכה, והכתף קדמית הולכת אחורה. דמיינו שיש לכם איזה כדור באולינג כזה כבד, אתם מחזיקים אותו, ועם כל הגוף להעיף אותו לתוך הפנים של התוקף, אותו דבר אתם נותנים צעד עם הרגל החזקה הפעם, רגל ימין. אותו רגל שנותן את המכה. אוקיי, אז מוכנים 20 מכות עם יד ימין. מפה שומר פנים, ידיים לאן הידיים, ושיחה. 2, 3, 4, 5, טוב מאוד. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. טוב מאוד. עכשיו אנחנו נשלב את שניהם ביחד. אוקיי, אז אם עד עכשיו עושים או שמאל או ימין, או שמאל או ימין, עכשיו נותנים ביחד. שמאל, ימין. חשוב מאוד, רק טעות מאוד נפוצה, אנשים עושים רק עם הידיים. אני רוצה שתתנו עם כל הגוף לא לשכוח את הצד. אוקיי, מוכנים? ואנחנו מתחילים 20 מכות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. מעולה. דבר הבא, זה מצב שתוקף כבר ממש בטווח אפס. זה אומר, הלכת באיזשהו מסדרון, בום, קפץ עליך מישהו, טווח אפס, הפנים שלו בתוך הפנים שלך, בום, נותן מכה עם המרפק. מכה עם המרפק זה מכה יחסית פשוט לעשות לעומת אגרוף, וזה יכול לעשות נזק. אם החלק הזה של היד, חלק הזה, אוקיי, אזור הזה, אתם רוצים לכוון ללסת. ללסת. אם אתם תעשו ככה, אתם מרגישים קצת זעזוע בראש, מכה טובה בלסת יכולה להשבית. מי שיודע מה זה UFC, בעצם תחרויות מאוד אלימות של לחימה משולבת, זה אומר אפשר מרפקים, אגרופים, ברכיים ולחימה לקרקע. רוב המכות שלהם הם מכוונים ללסת, וכשמכה טובה פוגעת, במיוחד אם הוא לא רואה איזה מגיע, בום, נוקאוט. אז לשם אתם רוצים לכוון. אוקיי, אז מכה עם המרפק, מפה, מלמעלה, יד שנייה מגנה פנים, אותו דבר הכוח מגיע מהאגן, זה אומרים אם אתה נותן מכה עם יד ימין, צעד קטן רגל ימין, ושומרים פנים. נתחיל עם היד הקדמית, יד חלשה, אנחנו מגיעים מזווית, מלמעלה, מלמעלה. היד פתוחה במכה הזאת, אני לא סוגר אגרוף, תעשו ככה שנייה, תרגישו מה אתם מרגישים פה, מה אתם מרגישים? אתם מרגישים את השריר, נכון? ומה אתם רוצים שיפגע בתוקף בפנים? העצם, עכשיו תפתחו את היד, מה אתם מרגישים? את העצם. לכן, עדיף לעשות עם יד פתוחה, אם תפגעו לתוקף עם יד סגורה, הכל בסדר, זה גם יעשה נזק. אבל כדי להגביר את העוצמה ואת האפקטיביות של המכה, לפתוח את היד, אוקיי? שומר פנים, מכה עם היד הקדמית, יד חלשה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, טוב מאוד, ויד אחורית, אותו דבר, ידיים פתוחות, ואני נותן מלמעלה, אוקיי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, אם זה מהר מדי, אתם יכולים לעצור שנייה את הסרטון, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, טוב מאוד. עכשיו, אנחנו נעבור לאקדח קצת, אוקיי? אתם רוצים לשתות מים, זה הזמן. אז אמרנו אקדח, אקדח אימונים בלבד, לא לעשות את זה עם האקדח שלכם. צריך פיקוח של מדריך. אקדח גומי פשוט, אתם יכולים לקנות בכל מיני חנויות ספורט, חנויות לציוד אומנות לחימה. או אקדח אוויר, אפילו אקדח מים אפילו. מה שאנחנו עושים קודם כל, תרגול של מכה עם, עם הקנה. זה אומר מצב של יכול להיות שלפת אקדח, תוקף עליך עם סכין חס וחליל לטווח אפס, בום, נותן לו פיצוץ לפנים. עכשיו זה אותו רעיון כמו המכה עם היד פתוחה, פשוט במקום זה יש לי משהו ביד שיכול לעשות נזק. אוקיי, אז אני עושה, אני מטה את האקדח על הצד ומכה. אוקיי, אז מפה, בום, נותן מכה. אפשר גם לעשות את זה. פה זה נותן לי, גם כשאנחנו נותנים אגרוף, אז אנחנו מסובבים את היד. אוקיי, כשנתנו יד פתוחה, אז פחות דיברתי, לא דיברתי על זה, אבל בעיקרון שנותן אגרוף, אני מסובב את היד, זה אותו דבר פה. מפה, בום, אני מסובב את היד. מסובב את היד, אותו דבר, הכוח מגיע מהאגן. אוקיי, אז אנחנו מוכנים, נתחיל. יד חזקה, בסדר, זה היד כמובן שאתם אוחזים את האקדח. מפה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, 11, 12, 13, 14, אצבע כמובן מחוץ לשמורת הדק, זה מאוד חשוב. 15, 16, 17, 18, 19, 20. עוד דבר, אני אגיד לכם רק סיפור קטן לגבי האצבע מחוץ לשמורת הדק. קודם כל, כל זמן שאתה לא מוכן לבצע ירי, האצבע כמובן מחוץ לשמורת הדק, פה למעלה, לא פה, פה למעלה. בגלל שמהלחץ בטעות אתה יכול לפלוט כדור וחלילה לפגוע במישהו. לכן היד, האצבע פה למעלה. לפני זה תקופה ראיינתי את מרדכי רחם, אם הוא היה בסיירת מטכ"ל, לוחם בסיירת מטכ"ל, ולאחר מכן היה מאבטח מטוסים, והשם שלו מאוד מאוד התפרסם, כי הוא ברוך השם הצליח להילחם בשלושה מחבלים שאירעו על מטוס בציריך. לא זוכר בדיוק את השנה, וזה היה שנות ה-70, אולי אפילו לפני קצת, אם אני לא טועה. הוא יושב במטוס, שומע דפיקות על המטוס, חשב שזה משהו במנוע, לאחר מכן הוא יוצא החוצה, הוא רואה שלושה מחבלים יורים על המטוס, לא משנה, הוא הצליח לבד, הסתער עליהם, הרג אחד מהם, אחרי זה הוא מוצא את עצמו בכלא בציריך לאיזה חודש. זה הסיפור הראשון. הסיפור השני שיותר נוגע אלינו, לגבי האקדח, זה מטוס סבנה, מטוס שנחטף ונחת בשדה תעופה לוד, סיירת מטכ"ל פרצו לבפנים ביחד עם המאבטחי מטוסים שהיה להם את הניסיון בעבודה במטוס, ובעצם התפקיד של מרדכי היה לרוץ ישר לכיוון, היה להם חשד שהיה מטען, היה להם מודיעין מקדים אני חושב, על מטען במקום מסוים במטוס, פרצו למטוס, רץ ישר למקום הזה, ושם לא היה מטען, אבל היה מחבלת שלא הרגו אותה לצערי בפריצה למטוס, ורצו מאוד לדעת איפה המטען, כי כל המטוס היה מלא דלק, מלא נוסעים, והכל היה עלול להתפוצץ כל רגע, ואחד הלוחמים בא, מביא לה פיצוץ עם האקדח, ופלט כדור שפגע לביבי נתניהו ביד, ממה שאני מבין, ולכן חשוב מאוד לשים את האצבע מחוץ לשמורת ההדק כדי לא לפלוט כדור בטעות. אז זה רק לגבי האצבע מחוץ לשמורת ההדק. עכשיו, עד עכשיו עשינו מכה יד ישרה, עכשיו מכה עם הקאט של האקדח. אוקיי, זה יכול להיות מצב שהורדתם מישהו טיפה למטה, בום, מאחורי הראש, יכול להיות פשוט לפנים, עם החלק הזה, פעם, תוך הפנים, פעם, לתוך הפנים. אוקיי, אותו דבר, נעשה 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20. מצוין. עכשיו אנחנו נשלב מכה עם מכה עם היד, מכה ישרה, מכה עם המחסנית, ביחד. אוקיי, אז מפה. 1, 2, 1, 2. כנראה גם שאני צריך לצמצם טווח, זה מכה יחסית טווח יותר קרוב, וזה מכה טווח קצת יותר רחוק. יכול להיות הפוך, יכול להיות גם 1, 2, לא משנה, בסדר? אז מפה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. מצוין. עכשיו נתרגל בעצם כניסה למצב עם האקדח. אוקיי, זה מצב שהאקדח, כמו שאמרנו, כבר ביד, בסדר? נתנו מכות. עכשיו איך אני נכנס למצב? זה יכול להיות מצב שחלילה אמצע הלילה שמעתם מישהו שובר את החלון, נכנס לכם לבית, חס וחלילה. יכול להיות מצב שהיה אירוע ברחוב והמחבל רץ לתוך בניין, כמו שקרה בקריית גת. מי שמכיר, מחבל חטף נשק לחייל, רץ לתוך הבניין. יכול להיות מצב מראש שהיה אירוע בתוך בניין, יכול להיות בית כנסת, מכולת, לא משנה, כל מבנה. ובעצם יש לך כבר כדור בקנה, ואתה עכשיו מתקדם לכיוון האיום. אוקיי, הנשק לא מרפקים לעולים עד הסוף, הנשק טיפה מתחת לקו מבט, האצבע כמובן מחוץ לשמועת ההדק. אתם רוצים לאחוז את האקדח כמה שיותר גבוה, והיד בצורה כזאת, ופה אתה מוכן. אוקיי? ומפה מה שאנחנו עושים, פה תמונת כוונות, להכניס אצבע שאתם על, אצבע מבט כזו, כמובן זה אקדח אימונים מגומי למי שמצטרף עכשיו. אוקיי? אז מפה מה שזה מה שאתם עושים. אקדח טיפה מתחת לקו מבט ו-20 פעם. 1, 2, 3, 4, לא לסחוט הדק עד שאין לכם תמונת כוונות מושלמת. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, להקפיד על האצבע, 14, 15, 17, 18, 19, 20. מצוין. אוקיי, דבר אחרון לפני שאנחנו מציינים את האימון. עכשיו אנחנו משלבים בעצם, אוקיי, אנחנו בעצם משלבים גם מכה עם הנשק, עוד מכה לעקב של המחסנית, אולי בטעות טיפה נפל, טיפה לחצתי על הטפס, מחסנית טיפה נפל, יכול להיות שלא דרכתי, יכול להיות דרכתי חלבי, זה אומר שלא נגרף כדור, ומה שאני עושה עכשיו, מכה, בריחה ומתחיל לעבוד. אוקיי, אז זה נראה ככה, אני פה. וממשיך לעבוד. אוקיי, אז בואו נעשה את זה 20 פעם. 1, 2,
3 4 אני לא רוצה לזוז מהמצלמה, אבל בעיקרון הייתי מעדיף לשפר יותר הצידה או משהו כזה. 5 6 7 8 9 10 אוקיי, מספיק, אני לא שם מצלמה הולכת ל... צריך לסיים את הסרטון. אז דיברנו על 1. להשאיר את האקדח רחוק מהתוקף, ידיים מעל הידיים. דיברנו על מכות יד פתוחה לפנים, דיברנו על שתי מכות ביחד, דיברנו על מכה עם האקדח, דיברנו על מכה עם העקב של המחסנית, ודיברנו על מצב שאתה צריך לראות מפה ולהיכנס למצב. אז חבר'ה, אני מקווה שיהיה לכם אימון טוב. תיזהרו רק לעשות את האימון בצורה בטיחותית. אם אתם עושים עם אקדח, זה כמובן בפיקוח של מדריך, עם תותב, האקדח מתותב. אם לא, זה אקדח מגומי, אקדח מפלסטיק, אפילו אקדח מים אולי יכול לעבוד, כמובן שאז לא תוכלו לתרגל בדיוק את האחיזה כמו שצריך. מקווה שנהנתם, מוזמנים להשאיר בתגובות מתחת לסרטון, ואני אשמח מאוד לפגוש אתכם באימונים. אנחנו עושים אימונים ככה מאוד מציאותיים, תן לכם תחושת ביטחון עם הנשק, עם הקרב מגע. בסוף אף אחד לא יודע מתי חס וחלילה אירוע יפגוש אותו, ולכן סופר חשוב להתאמן, לשמור על כושר. מי שרוצה מידע על אימונים, תשלחו לי וואטסאפ ונצרף אתכם לקבוצה. יש לנו כמה וכמה קבוצות שאנחנו מעדכנים על אימונים. יש לנו אימונים בכל מיני מקומות בארץ, אימונים שמשלבים גם קרב מגע וגם עבודה עם הנשק. חוץ מזה, זה גם כיף, ייתן לכם, כמו שאמרתי, תחושת ביטחון, ייתן לכם כלים מעשיים מה לעשות במצב אמת, שלא נצטרך. יש לכם אחלה שבוע, נתראה בסרטונים הבאים. עד אז אני משה קולניקוב, טיפים קרב מגע ולחימה.